טכנית, רגע. אחותך תקלה טכנית. לא, זה בעיקר ניצחון שנותן קצת אוויר אחרי תקופה פחות טובה מבחינת העונה. בדיוק מה שדיברנו לפני המשחק, דיברנו לקבוצה האיכותית, אני חושב שיש לנו שחקנים טובים שהגיעו קצת מאוחר, והיה מאוד חשוב לנצח את המשחק הזה, שייתן לנו קצת ביטחון ושהקבוצה תתחבר יותר. ראינו שתי קבוצות, עם ניקיטה רוקביצה ובלי ניקיטה רוקביצה, זה ממש לא יאמן ההבדל. ניקיטה הוא שחקן טוב, דיברנו על זה, אף אחד לא האמין לי שכל כך טוב השחקן הזה, אבל הוא בהחלט מוסיף לנו את הפשטות והמהירות בחלק הקדמי, אין ספק שאחד הזרים טובים שנחתו פה בארץ. יש את מסכים שזה הלך להיות משחק אחר, וגם המון פיזיות, וטוטל גם ניצחה שם המון המון שנים. איך מתכוננים למשחק הזה? אנחנו יודעים שאנחנו מסכים שם נגד קבוצה טובה וזה קשה, אבל אם נגיד כמו שצריך ואנחנו נגיד את הכל, אנחנו יכולים לעשות את הסרט טוב שלנו. תודה. שאלה? אחרונה. עכשיו. אני מפחד ממנו כבר. קהל עדיין משום מה אומר תתפטר, תתפטר, איך אתה מרגיש עם הדבר הזה? זה לא נכון לשמוע שכולם יכולים להתפטר, אבל אני חושב שגם קל, אם אנחנו נביא תוצאות טובות ומשחק יותר טוב, גם ייפסק. אנחנו רוצים לשחק משחק כמו שצריך, או צריך לשחק. אני חושב שעל ומוזרים לשמוע, אנחנו לא שחקנו טוב, ואם אנחנו נשחק כך כמו ששחקנו היום, לפחות מחצית לשנה, אני חושב שזה לא משחק. אוקיי, תודה רבה.